פרוטקשן. גד שי, רזרי קרוספיט, RFA 23.1 LLP, מאסטר לוק הבייטוס. עכשיו תגיד. קרי בואי, נזר את תגידי לי מתי זה את זה, למה לא? אגיע. היי. היי. תגיד, איזה פה? הגיע, זהו, למטה, למטה, זהו, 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 זהו. שתיים שבעים. חדורון. כן. מי פה צריך, לא? לא, מהקצה, כן. יאללה. פלטו. מאות 15, 2.5, 5. יש בו 5. 10, 25. רואים פה קצת את סטאס, זה בסדר? זה בסדר שרואים את סטאס? כן. להמשיך Thank you.
Yes.
הודעה שיש 20% על הסוללה, זה תקין? מה? היה רשום שיש 20%. 20% יספיק. זה יספיק? כן, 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 זה יספיק. וראיתי הודעה מהבת החמודה שלך, זה אומר שאת לא על מצב טיסה. אפשר לעשות את זה עכשיו? לא, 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 לא. בגלל זה אני פחדתי. בדיוק, סודקת. לא. כן, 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 אני פשוט... אני מצטערת, אני יוצאת את הסרוק. פשוח. אני יודע, בואו נסכם, שתיים שם, בסדר? כל אחד בצורה כשאתה רוצה, שתיים שם, שתיים אני יכולה להגיד. לעשייה. אני רוצה לגמור עם זה. אחרונה לעשר שניות, לא לעבור, רגע, שנייה אחרונה.
אחי, אני מסתכלת על זה. אה, אני עושה. לא, עוד 30 שניות גם. 10 שניות, יאללה. גם דעתי להתכוונן לזה. הלאה. כגבוד! הפיאר צולם!